שלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה בעוד ערב של מדע ותודעה, ואיתנו נמצאת היום שרה שרית הלפגוט, שתיתן לנו הרצאה מרתקת בנושא של יקומים מקבילים, משהו שהוא קיים במדע כתיאוריה, והיא בעצם חווה אותו במציאות. אז שרה שרית, בבקשה. שלום לכולם. אז הסיפור שלי מתחיל בגיל 1.5. אני מוצאת את עצמי תינוקת פעוטה יושבת על המיטה, היא יחפה, מחזיקה את הבובה שלי, ופתאום משום מקום נופלת עליי ההבנה שאני משהו אחר, שאני בגוף הזה עכשיו, הפעם, אבל פעם הייתי משהו אחר. ההבנה הזו הולכת איתי גם בילדות קדימה, ואני גדלה בבית שמאפשר את הדבר הזה ולא חוסם אותי, ועם הזמן אני מתחילה לראות עילות, אני מתחילה לראות כל מיני שדות אנרגטיים, מתחילה לקבל כל מיני מסרים, אבל אני ילדת טומבוי, מטפסת על עצים, משחקת בטבע, ופחות התייחסתי למה שאני רואה. יחד עם זאת גם השתמשתי במה שאני רואה. למשל, יכולתי לראות ילדים כשאנחנו משחקים מחבואים, ראיתי את הילדים מתחבאים מאחורי סלע כי ראיתי את העילה שלהם. אז השתמשתי במה שאני רואה, לא שידעתי מה אני רואה, אבל עם הזמן גם פיתחתי את היכולות, עד שבאיזשהו שלב קרה אירוע מכונן ביותר בילדות שלי. באיזשהו שלב בגיל 10, אנחנו משחקים בחוץ במסגרת הילדים בשכונה, וההורים שלנו בדרך כלל קוראים לנו לאכול ארוחת ערב. אתם יודעים, הילדים פעם היו משחקים מחוץ לטלפון, היו משחקים בגינה. אבל מה שקרה באותו רגע, בזמן שאני משחקת בכדור עם החברים, משהו בא אליי פתאום. קיבלתי איזושהי תובנה, איזשהו ויז'ן נוראי, איזשהו מסר שעומד לקרות משהו נוראי לחברים שלי. עכשיו, אני ילדה בת 10, מה אני עושה עם הדבר הזה? אני רואה את החברים, אני רואה מה עומד לקרות. אמרתי לחברים שהיו אמורים לצאת לטיול למחרת, אמרתי להם, אל תצאו לטיול. דיברתי עם ההורים שלי, דיברתי עם השכנים, למעשה הלכתי לכל מי שרק רצה להקשיב. אבל לא יכולתי לעשות יותר מזה. ההבנה הזו שאני לא יכולה לעשות יותר מזה, הגיעה אליי בשלב קצת יותר מאוחר, כי למחרת, לצערנו הרב, קרה אסון הבונים. וככה אני גדלה. אני בעצם גדלה עם דברים שאני רואה, דברים שאני יודעת ומקבלת, אבל אני לא ממש יודעת מה לעשות איתם. עם הזמן התחילו להגיע אליי שכנים, התחילו להגיע אליי כל מיני אנשים ממקומות רחוקים, לקבל ייעוץ ולשמוע מה אני אומרת, מה יהיה בעתיד שלהם, מה לעשות אם להתחתן עם ההוא, מה יהיה עם מצב חשבון הבנק, ואני ילדה בת 10, 11, 12, מה אני מבינה מהחיים שלי על הדברים הללו. יחד עם זאת, אנשים עדיין היו באים ושואלים אותי שאלות, והייתה איזושהי הבנה ברורה שכל פעם שמישהו שואל אותי שאלה כזאת, אני תמיד מקבלת כמה ורסיות. אף פעם לא מסלול אחד. תמיד קיבלתי כמה מסלולים, כמה יקומים מקבילים. ופה נכנס מסלול חדש לחיים שלי, ההבנה שבעצם אני רואה את האופציות מתממשות לי מול העיניים, וכל פעם מה שצריך לעשות זה בעצם לבחור את האופציה שמתאימה לנו. למדתי לשכלל את הטכניקה הזאת, וכל פעם שמישהו מגיע אליי, אני פשוט פורסת בפניו את הטוב, הרע והמכוער. אז אלה היקומים המקבילים שאני רואה, והם משרתים אותי כשאני באה לעזור למישהו, ועולם מופלא כשלעצמו, ואנחנו, איך אומרים, נלמד את העולם הזה ממש עוד כמה דקות כשאלון יתחיל לשאול את השאלות בעניין. אז אלון, שוט. וואו, תודה רבה, מדהים, כן? מדהים שכבר בגיל צעיר את מתמודדת עם הדברים האלה. דבר ראשון שאני רוצה להבין, לפחות במדע שמדברים על יקומים מקבילים, ואני חושב שהמושג הזה אצל אנשים, אז חושבים על בעצם איזשהו יקום אחר מקביל. אתם רואים ברקע שלי גלקסיה, אז נניח שיש יקום אחר, שיש שם גלקסיה אחרת, שבצורה מסוימת אין קשר בין היקומים, אבל אולי אפשר לקשר ביניהם בצורה מיוחדת, נניח עם חורי תולעת או לא משנה דברים כאלה, ואז מדברים בעצם על כמה יקומים שקיימים במקביל אחד אחרי השני. האם את מדברת על משהו
או רק על אפשרויות של התפתחות? אז היקומים המקבילים שאני מדברת עליהם, יש כמה גרסאות, זה הולך רוחבי, וזה הולך לאגפים אחרים, ותכף אנחנו נדבר על זה. מה שאני רואה זה בעצם את הפוטנציאלים שמתממשים ברגע נתון, ולצורך השיחה או לצורך העניין, אין דבר כזה עבר, הווה ועתיד, יש רק הווה. כל האפשרויות הקיימות מתקיימות ברגע זה ביקומים מקבילים, כשלמעשה הכל קורה. אז אם אנחנו מדברים על סופר פוזיציה, אם אנחנו מדברים על פיזיקה, למעשה כל האפשרויות קיימות. אנחנו רק צריכים לבחור את האופציה שאנחנו רוצים. אז אם מישהו בא ושואל אותי, עם מי אני אתחתן, אני יכולה לראות את כל המסלולים, לא את הכל, כי בסופו של דבר יש אין סוף מסלולים, אבל מתאפשר ביכולתי לראות בעצם את הכיוונים, אם הוא נמצא כרגע במסלול מסוים, אז אני יכולה לראות, אם הוא לוקח לצורך העניין ימינה או שמאלה, אני אראה איך ייראה העתיד שלו. עכשיו, לכל דבר כזה יש הסתעפות. אז כשאנחנו מדברים על יקומים מקבילים, יש את היקומים המקבילים שהם בעצם ההתממשויות שלנו במקביל, ויש חורי תולעת שזה בעצם משהו אחר. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על יקום, היקום שלנו הוא as is, עם חוקי הפיזיקה שלו, עם כל החומר שיש בו. בתוך היקום הזה יש לנו אפשרות לעבור בחורי תולעת, נקרא לזה למרחקים אחרים. אבל אם אנחנו מדברים על מעבר בין יקומים, אנחנו מדברים על חורי תולעת שחוצים יקומים מקבילים שהם אותה אנחנו, אבל בגרסה אחרת שלנו. אז אם אפשר לעשות איזושהי הבחנה בין היקומים המקבילים שהם אנחנו מתממשים באותה, לא אותה תצורה, אבל בגרסה אחרת שלנו, לבין טיול ביקום שלנו, הנוכחי הפיזי הזה. אם אפשר לשאול, אז בעצם את אומרת שיש פה בעצם, אפשר לומר, אין ספור אפשרויות שיכולות לקרות, וכל אחד כזה הוא בעצם יקום מקביל. נניח, יש יקום אחר מקביל שבו את מראיינת אותי ואת גבר ואני איש. יקום אחר שבכלל את עכשיו עושה יוגה או משהו אחר. אני צודק? אני מבין נכון? נכון. הדבר המדהים בכל הסיפור הזה, זה שיש יקום שבו אני עכשיו עם שיער שחור, ואתה מראיין אותי, ואתה בכלל עם מגבעת של, לא יודעת, של מה שזה לא יהיה. עכשיו, יש יקומים שאתה לא מתקיים שם, אז השיחה הזאת לא מתקיימת. יש יקומים שלא אני ולא אתה נמצאים. יש יקומים שאין ציוויליזציה. יש יקומים שהפיזיקה שם היא שונה. יש יקומים כל סיפור הזה לא מתקיים. יש יקומים שאני ואתה מדברים בדיוק אותו דבר, רק מה יהיה בעוד 10 דקות משתנה. אז היקומים המקבילים בעצם, כל מה שאתה רק יכול לדמיין וגם מה שאתה יכול לא לדמיין, הכל נמצא. שוב, לצורך העניין, אם אני אומרת, אם אתה מדמיין בראש שלך פרה מעופפת עם כתר על הראש, איפשהו באיזשהו יקום יש פרה מעופפת עם כתר על הראש. ככה זה עובד. ופה נכנס האלמנט של זכות הבחירה. הכל קבוע מראש, אבל האופציות הן אינסופיות, ככה שבעצם הכל ניתן לבחירה. זה הרעיון. אז בעצם אנחנו יכולים לבחור מה שאנחנו רוצים, וכל בחירה שלנו קובעת יקום אחר? כל בחירה שלנו מסיטה אותנו ליקום אחר. בכל רגע נתון אנחנו עושים שיפטינג ליקום אחר. בכל שנייה שלנו אנחנו עושים שיפטינג ליקום אחר, אנחנו לא מרגישים את זה. זה כמו שאתה מדפדף על דף במהירות, כדי לראות צורות ואתה מעביר ממש במהירות, אתה עובר דפים, אבל אתה לא שם לב, נכון? אתה פשוט מעביר את זה בהרף. אז אותו דבר היקומים המקבילים. עכשיו, היקומים המקבילים האלה, יש כמה אלמנטים שהם אחידים ביקומים. מים, יש אלמנטים בסיסיים שמתקיימים בכל יקום. יסוד המים, יסוד האש, יסוד האוויר, אבל בתצורות אחרות, באחוזים שונים, אבל אלה מתקיימים בכל היקומים שאני לפחות הייתי בהם. עכשיו, מה זה להיות ביקום אחר? אז תשאל אותי, אוקיי, מה זה אומר? האם אני יכול לחתוך
איך שאני בגוף שלי ליקום אחר, אז יש פה כמה ורסיות. אחד, ואת זה אנחנו עושים כולנו במהלך השינה, אנחנו בעצם יכולים תודעתית, אוקיי? תודעתית לעבור בין יקומים. זאת אומרת שאני יכולה, אני עושה את זה למעשה, אני יכולה לעבור לאני שנמצאת ביקום מקביל, ולראות מה קורה שם, ולגנוב רעיונות שכבר קרו שם. מאחר ועבר, הווה ועתיד קורים כאן ועכשיו, אני יכולה גם להציץ קדימה, ולראות מה קורה בעתיד שם, שהוא בעצם קורה כרגע. אז המשחק הזה של עבר הווה ועתיד הוא לא באמת קיים, הוא כביכול קיים, אבל הכל קורה על רצף אחד. אם אתה רוצה לדעת מה יקרה איתך, לא, עוד 5 דקות, אוקיי? אתה יכול להסתכל קדימה ביקום הזה. זאת אומרת, יש את הטיימליין הזה, אוקיי? זה כבר משהו אחר. אתה יכול בטיימליין הזה להסתכל קדימה מה קורה איתך, כי הכל כבר קבוע. עכשיו, מה זה קבוע? יש הרבה קבוע. אין קבוע אחד, יש הרבה קבועים. זאת זכות הבחירה. אתה יכול לראות את אינסוף המסלולים שלך ביקום הזה, אתה יכול לראות את אינסוף היקומים, המסלולים שלך ביקומים אחרים, ואתה יכול גם לנוע על ציר הזמן שביקום הזה. הכל תודעתית. זה העניין התודעתי. יש את האלמנט השני, שבעצם אלה חוקי המתמטיקה, ויש כמה חוקי יסוד שמתקיימים בכל היקומים. הם למשל, חוקים כמו מתמטיקה מתקיימת בכל היקומים שלפחות אני הייתי בהם וראיתי, אוקיי? אני מסייגת כי לא הייתי בכולם, אני לא באמת יכולה להיות בכולם. מתמטיקה, מוזיקה, האלף בית העברי קיים בכולם, כי האלף בית העברי הוא תדר, וכל מיני גלים וצבעים, כל אלה קיימים גם ביקומים המקבילים. מה שאת מספרת מרתק. איך הגעת ליקומים אחרים? איך עושים את זה? אז או שאתה עושה תודעתית, עושה מה שנקרא, אתה יכול לקרוס לזה תודעתית, אתה בעצם מכוון, אני לפחות מכוונת, אפשר ללמוד את זה, אנחנו עושים את זה בשינה, אפשר לנטרל, אתה צריך לנטרל את השכל, יש פה תהליך שלם שצריך לעבור אותו, אתה מנטרל את הקופסה, ועושה שיפט ליקום אחר. עכשיו העניין הוא שצריך לבחור את היקום. אני לא יודעת להגיד לך איך אני בוחרת את היקומים האלה, כי בעצם יש פה איזשהו משהו שהוא קצת נסתר, עוד לא פענחתי אותו, אבל זה נגלה לפניי. פה אני עוד לא יודעת לומר איך זה קורה, פשוט נגלה לפניי המסלול הטוב ביותר עבור האדם הספציפי. אני יכולה לבחור את המסלולים שלי, אבל מאחר ואין לי באמת את היכולת לצפות בכל היקומים, עם השכל שאני נמצאת בו כרגע, אולי אם הייתי איינשטיין הייתי יכולה, אבל אני לא, אוקיי? אז כדי לצפות בהכל אני צריכה בעצם לצאת תודעתית מהגוף הפיזי, לצאת למרחב שהוא נטול זמן מעבר ליקומים, מחוץ לתודעת יקום, ושם אפשר לצפות בכל היקומים. זה כבר סיפור אחר, זה כבר ל-17 שעות נוספות ולא ל-30 דקות ביוטיוב. אז בעצם את אומרת שזה לא מעבר פיזי מיקום למקום, אלא מעבר תודעתי, נכון? אז זהו, ובעצם, אז כן. ובעצם את יכולה לקחת איתך מישהו לטיול הזה? אז זהו, יש את המעבר, כן אפשר לעבור בין יקומים, העניין הוא שאנחנו כרגע בתודעת, או נקרא לזה באבולוציה של היקום הנוכחי הזה, אנחנו לא מסוגלים עדיין לעשות את זה, כי אין לנו את הווסל, אין לנו את הכלי הנכון לעשות את המעברים, והיה, ונתקדם, פיזית, ונלמד להמיר את הגוף הפיזי שלנו, לפרק אותו לחלקיקים הנכונים, ולהפוך אותו לגוף אחר ביקום השני, אנחנו בהחלט יכולים לעבור בין יקומים. כרגע, ממה שאני צפיתי, בהתפתחות שלנו, אנחנו עוד לא יכולים לעשות את זה, עדיין לא יכולים לעשות את זה. עם המכשיר הנכון, ועם ההמרה או התמרה הנכונה של הגוף הפיזי, אנחנו יכולים לעבור בין יקומים, לרוץ קדימה ואחורה ביקומים האלה, ואני מזכירה, אין עבר, הווה ועתיד, יש רק עכשיו, אוקיי? פשוט עוד לא נמצאים שאנחנו עוד לא בשלב ההתפתחותי הזה, גם כשהמדע רץ קדימה, וגם שיש לנו מאיץ חלקיקים, וגם כל ההתפתחות המדעית של היום, אנחנו עוד לא שם.
ייקח קצת זמן עד שהגוף הפיזי שלנו יוכל לעשות את ההתמרה הזאת. זה יגיע, אפשר לעבור בין יקומים. בוודאי שאפשר לעבור בין יקומים פה עם חורי תולעת, אם אני רוצה להגיע למאדים בהרף עין, אפשר יהיה לעשות את זה עם הכלי הנכון, אבל שוב, אנחנו עוד לא שם. יהיו טכנולוגיות כאלה, ביקומים אחרים הטכנולוגיות האלה קיימות, ואם השאלה הבאה המתבקשת, האם הם מבקרים פה, אז בוודאי שכן. מי מבקרים פה? את יכולה לפרט יותר? כן, קודם כל מי שרשאי, לא כל אחד רשאי לעבור בין יקומים, שוב, כי יש השפעה. אם אני עכשיו עוברת ליקום אחר, מופיעה מול המקבילה של, טוב, המקבילה שלי יודעת את העבודה, אבל לצורך העניין, אם אני מופיעה עכשיו מול מישהו אחר ואני אומרת לו, תקשיב, עוד רגע יהיה ככה וככה וככה, לא בדיוק יאמינו, ב' זה עלול לשבש את הטיימליין, יש לזה השפעות שאנחנו לא יודעים לשאת אותן במרחב הזה כאן. במרחבים אחרים הם מתקדמים לא אלפי שנות אור, מיליוני שנות אור, ולכן הם יכולים להרשות לעצמם לעשות את זה, כי הם בעצם לא בגוף פיזי, הם כבר בגוף אחר. הוא נראה פיזי, אבל הוא לא גוף פיזי כמו שלנו, בשר ודם, זה פשוט משהו אחר. הוא נראה, אבל הוא לא. סוג של, תקרא לזה אולי הולוגרמה, שוב, גם אצלנו המילה הולוגרמה היא די נחותה, כי אנחנו לא באמת, ההולוגרמה שלנו היא פשוטה יחסית להולוגרמות שיש ביקומים אחרים. הטכנולוגיות שם הם, שם אפשר לארוז מים בבועיות קטנטנות, ויש הרבה דברים לספר על יקומים מקבילים. את יכולה לספר לנו על איזה קוריוז, על איזה יקום מקביל מיוחד, או על איזה מסע מיוחד שעשית? אז יש איזשהו מסע שעשיתי, וזה קצת ככה, נשמע גם טוב, הכל נשמע מוזר, אבל אני אתן לכם דוגמה על משהו שיכול לקרות דרך אגב לכל אחד, אוקיי? אני הלכתי לנמנם במסגרת הנמנום הפולני שלי, אל תדאגו, זה לא משהו קבוע, אבל הלכתי לנמנם, ביקשתי מהילדה להעיר אותי 20 דקות מאותו רגע, ובזמן שאני הולכת לנמנם, קורה משהו, קורה שיפטינג, אני מרגישה את זה כבר בגוף, אני יודעת מתי מגיעה העברה לעולם מקביל. אבל מה שקרה שם, זה בעצם הגוף הזה נשאר ישן כאן, והתודעה, אני מדברת תודעתית, אוקיי? התודעה קיבלה רשות לעבור לאיזשהו לייפטיים אחר. בלייפטיים ההוא אני הייתי גבר, אני יודעת, כל העיניים עכשיו מרפרפות ולשונות מצקצקים, אבל כן, הייתי גבר, ובעצם שם חייתי 400 שנה, ובזמן שאני שם, אני במודעות מוחלטת שאני חיה שם, כי מה שהמשפחה לומדת את תורות היקום, נסעתי לשם כדי ללמוד עוד כל מיני סודות, לא משנה, ושם הייתי בידיעה מוחלטת שמשהו קורה פה, לוקח לו 20 דקות, זאת אומרת שהזמן שעובר פה, ביקום הזה הוא 20 דקות, לעומת 400 שנה ביקום המקביל. והתאפשר לי צוהר כזה שיכולתי לראות מה קורה פה כל הזמן, כי ידעתי שברגע שהילדה מאירה אותי, כל מה שקורה שם נחתך לי באבחה. ואז אני לא זוכרת, ואני כן רוצה לזכור. גם קיבלתי כל מיני משימות, זה כבר לסיפור אחר. אבל הרעיון הוא שביקומים מקבילים, אתה נמצא לא רק בגוף הזה, אתה נמצא בגוף אחר, אלא מה שלא משתנה הוא התודעה. אתה בעצם עם אותה תודעה שלך, רק מתקיים בגופים אחרים. זאת אומרת שבאיזשהו מקום, עם אותה ביצית, רק לא אותו זרע, אותו נקרא לזה זרע אחר מאותה חבורה, אני התקיימתי בתצורה קצת אחרת, אבל התקיימתי תודעתית. זאת אומרת, אתה יכול כן להתקיים ביקום אחר, כזכר, ובזמן אחר של שנים. זאת אומרת, זה שיש פה, אתה חי 80 שנה ביקומים אחרים, חיים הרבה יותר זמן. הכל שונה ביקומים שאין סוף אפשרויות. ליטרלי, פשוט ככה. אז זאת חוויה אחת, יש אין ספור חוויות, קפיצות, וככה אני גם נותנת תשובות לאנשים, אנשים שמגיעים אליי לייעוץ, מקבלים את המידע, גם מיקומים מקבילים, מקבלים מאוד מקומות, יש מין ספריית מידע עצומה, ואתה פשוט עושה דאונלוד, מאיפה אנחנו קיבלנו את הרעיון של דאונלוד, להוריד מענן, ממקום אחר כמו שלמטה, ככה למעלה. אז התודעה שלנו שנמצאת כאן כרגע, נקרא לזה בגוף הזה, נמצאת גם במרחבים אחרים, והיא חובה יקומים מקבילים בזמן הווה, כל הזמן. וככה זה עובד.
בגדול. בחצי שעה של מדהים, זמן אחר. מדהים. מה המטרה של כל זה? בשביל מה יש את כל היקומים האלה, את כל החוויות האלה? בשביל מה אנחנו פה בעצם? אז זהו, אז אנחנו נעשה מין הבחנה כזאת, התחום שאני עוסקת בו הוא לחלוטין לא מיסטי. כן חשוב לי לומר שאני מדברת על תודעה ומודעות. המודעות היא שכלית, והתודעה היא לא מחשבה, לא משהו שכלי, היא תודעה, היא איזשהו, נקרא לזה ישות, בהיעדר מילה אחרת, נקרא לזה פשוט ישות שנמצאת במרחב שהוא לא פיזי, ואם לה מתאפשר בעצם לחוות את כל מנעד הרגשות, התכונות והחוויות שיש ליקום סלש יקומים להציע. כל המטרה בסופו של דבר היא שאותה ישות שנקרא לה, יש כאלה שיקראו לה תודעה, יש כאלה שיקראו לה נשמה, יש כאלה שיקראו לה, זה לא משנה, תקרא לזה איך שאתה רוצה. בשורה התחתונה, התודעה הזאת אמורה להתפתח ולהפוך בעצמה לסוג של, אני נזהרת במילותיי, כי יכול להיות שזה יעצבן כמה אנשים, היא הופכת לבוראת עולמות. לא לבורא עולם במונח של זה שברא את כל הסיפור הזה, אלא מינימי, איזושהי התגלמות, היכולת שלה היא בעצם לברוא גם כן יקומים, והיא בעצם חובה את כל החוויות כדי שהיא תוכל להתפתח בעצמה. זה הרעיון של התודעה. אז אני אסייג ואני רק אגיד, כדי שלא יעופו עליי אחר כך חיצים, יש משהו, תקראו לזה בורא, תקראו לזה איך שאתם רוצים, שברא את כל הדבר הזה לא ממקום של חומר פיזי, זה הרבה מעבר לזה, משהו שהוא כל כך נשגב, כל כך גדול מאיתנו, שאנחנו לא מסוגלים לתפוס אותו. אבל הרעיון הוא שזה משהו שהוא נצחי, והוא מעבר לחומר, והוא ברא את כל הסיפור הזה, מתחתיו יש כל מיני יצירות. אנחנו סוג של בריאה, אוקיי? יש כאלה שקוראים לזה נשמה, אנחנו סוג של נשמה, התודעה שבאה לחוות כאן את כל החוויות האלה, והיא יכולה לחוות את זה בכל היקומים המקבילים, היא יכולה לחוות את זה ברגע אחד ולסיים את המשימה שלה ולהמשיך הלאה, והיא יכולה לחוות את זה לאורך מיליוני שנים. בוא נתעלם רגע מההגדרה של כמה זמן היקום קיים, אף אחד לא באמת יודע כמה זמן היקום קיים, לא משנה כמה טלסקופים ישלחו אורות, יחזרו, אנחנו לא באמת יודעים, אנחנו משערים, אבל הנשמות האלה קיימות נצח, אם אפשר להגדיר את זה ככה. אז זה ככה אני תופסת את זה, ואני חייבת לומר שלאורך כל חיי, כשהשתמשתי בטכנולוגיה, אני קוראת לזה טכנולוגיה, כי זו בעצם שיטה, ואני חייבת לומר גם שכולנו ניחנו ביכולת הזאת, זה לא משהו מיוחד למישהו ספציפי, כולנו נולדנו עם היכולת לראות את העילות שלנו, אנחנו בסופו של דבר גוף, אמנם ביולוגי עם כימיה, אבל אנחנו גם גוף אנרגטי שיש לו שדה אלקטרומגנטי, ויש לו הילה, ואולי זה נשמע קצת מיסטי, אבל כולנו יודעים שאפשר למדוד היום חשמל בגוף הפיזי שלנו. אני במקרה רואה את זה, כולנו רואים את זה, אבל לא כולנו יודעים שאנחנו רואים את זה. אז באותה מידה שאפשר לראות הילות, ואפשר לראות את השדה המגנטי, או לא השדה המגנטי, אני רואה את זה כסיבים, לכן קשה לי קצת להגדיר את זה, אבל אפשר לראות את זה ואפשר לחוש את זה. אנחנו יצורים כל כך הרבה יותר מתוחכמים מגוף פיזי, יש בנו כל כך הרבה, אנחנו בקצה של הקצה של הקצה של ההבנה הבסיסית של מה אנחנו בכלל. רוב האנשים לא יודעים מה הם בכלל. חושבים שאוקיי, קמתי בבוקר, בוקר טוב, צחצח שיניים, הולך לעבודה, שלום ולהתראות. זה לא עובד ככה. אנחנו לא גרגר קטן ביקום הזה, יש לנו השפעה מטורפת על כל מה שקורה פה, ויש לנו השפעה תודעתית, א', אחד על השני, כולנו מחוברים, ואגב, אותה תודעה שנמצאת למעלה, אני אומרת למעלה כשאין באמת מרחב אין פה מרחקים או גבהים, אוקיי? זה איזשהו מימד אחר. אז אותה תודעה שנקראת, נגיד, שרה שרית, מחוברת לתודעה שנקראת אלון, ומחוברת לתודעה שנקראת יעל, אוקיי? ככה זה עובד, וכולנו בסופו של דבר את תודעה אחת, ישות אחת, נשמה אחת, כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה. וככה זה עובד. זה מאוד מורכב, זה הולך למטה וזה הולך למעלה, וזה רבדים ומימדים, אז הפיזיקה היא רק בחיתוליה, וימים יגיעו, אתם תראו שהטכנולוגיה תתפתח,
להתפתח. וזה עוד ילך לכיוונים של הגוף הזה הוא רק גוף פיזי, אנחנו כל כך הרבה מעבר. וזה הגיע. נשמע מדהים ומרשים. בעצם את אומרת שיש לך פה יכולות לראות הילה והילות. אני הבנתי שיש אנשים שיכולים על ידי ראיית ההילה בעצם לרפא אנשים, אז בעצם אני מניח שגם לך יש את היכולות האלה. גם אפשר להשתמש ביכולות האלה גם אולי לזהות כל מיני דברים, יהלומים, נפט ודברים כאלה. אז חלק מהעבודה שלי זה בעצם לזהות מכרות של יהלומים או מקווה מים. מקווה מים נראה בפשטות מהאוויר, וגם לא מהאוויר, כי יש לזה מרקם מיוחד, כשיש שדה של מים מלמטה, אני קוראת לזה שדה כי השדה האנרגטי שונה, זה פשוט נראה אחרת. אפשר לראות את השדות האלקטרומגנטיים של הכדור, אפשר פשוט לראות את כל הדברים האלה, אנחנו רואים את הדברים האלה. אני בכלל חושבת שהציפורים למשל, הם נקרא לזה עפות, שתות, תקראו לזה שאתם רוצים, הן פשוט משתמשות בשדה הזה. ואני רואה אותו, וכולנו רואים אותו, רק צריך להרחיב את התודעה, צריך להבין שאנחנו מעבר, שיש הרבה מעבר לדבר הזה. הגוף שלנו, יש לו מעבר לחמשת החושים, האור שלנו, אנשים לא מבינים, לא יודעים שהאור קולט מידע שהוא מעבר לא, זה לא רק שמיעה, זה לא רק ראייה. כל חלקיק בגוף שלנו הוא כמו מין אנטנה כזאת שקולטת מידע, אז אנחנו משדרים קלט, ואנחנו קולטים, ואנחנו פשוט אנטנה ובטריה שנטענת, ואנחנו ניתנים אחד מהשני, ואנחנו ניתנים מהשמש, ואנחנו ניתנים מכל היסודות, כי אנחנו לא נפרדים מהיסודות האלה. אנחנו בנויים, הגוף שלנו בנוי מאותם חלקיקים שבנוי היקום. כולנו אחד, גם תודעתית וגם פיזית. היום המדע יודע להגיד שאנחנו אבק כוכבים, נכון? אז זה חלק מהעניין. ברגע שאתה אבק כוכבים, מתישהו הטכנולוגיה תבין שאפשר לפרק אותנו לחלקיקים, ולהרכיב אותנו בצורה קצת אחרת, צורה שתתאים למסע בזמן, מסע בין יקומים, זה רק עניין של זמן, פשוט צריך להתחיל לעשות הרחבת תודעה, ולהגדיל את מה שאנחנו, להבין מי שאנחנו. כן? אז את אומרת שבעצם כולנו יכולים לעשות את זה ולראות את זה. מה אפשר לעשות כדי להגביר את היכולות האלה? את אמרת בעצם שאת התפתחת, אז השקעת בזה זמן, אנרגיה, בעצם קיבלת... איך הם יכולים כן בכל זאת לפתח את היכולות האלה ולהשתפר? אז אני אתן כמה נקודות לפני שהזמן שלנו תם. קודם כל, כל הילדים רואים. כולנו נולדים עם היכולות האלה. אל תחסמו. בואו נתחיל בלא לחסום את הילד, לא להגיד לו, תשמע, איזה שטויות, תפסיק לדבר לעצמך. קודם כל, אל תחסמו את הילדים. תאפשרו להם, בציור, תנו להם לצייר. אתם תראו שכל ילד שתגידו לו, צייר ילד אחר, הוא יצייר את העילה מסביב, אם הוא לא הוגבל ממקודם. עכשיו, אחת הדרכים לראות עילות, מתחילים קודם כל, לוקחים את היד, רצוי בשעת השקיעה או בזריחה, עם התאורה של השקיעה וזריחה, ושמים את היד לכיוון השמיים. פשוט שימו את היד שלכם ותתחילו לראות. ההתחלה תהיה מה, זה הזיה, זה איזשהו מין ראייה כזאת של, אתה יודע, אומרים שיש צל כזה שאנחנו רואים, וזה בעצם הראייה שלי, ויש מין עיוות כזה של הראייה, אחרי כמה זמן אתה מבין שאתה לא רואה את הצל, זה לא צל, אתה רואה את השדה. וככה מתחילים לאט לאט, יש המון טכניקות לראות עילות, המון טכניקות לראות את השדה שלנו, אבל צריך דבר ראשון, להפסיק להיות סקפטי. איך מפסיקים להיות סקפטי? מקשיבים, מתבוננים, תתבוננו. תסתכלו על חיות, תסתכלו על ילדים קטנים, הם יודעים הכל. להתבונן, דבר ראשון להתבונן. רוצים לחדד את היכולות, אפשר ללמוד את זה, זה לא ב-45 שניות, אבל אפשר ללמוד, כולנו שם, רק צריך לפתוח את העניין הזה. לפני שאתם הולכים לישון, הנה תרגיל, לפני שאתם הולכים לישון, תכתבו לעצמכם מה אתם רוצים לראות, תנו לשכל שלכם לישון על זה, אחרי שהוא ינקה את כל המידע, יעשה עיבוד מידע. המחשבה הראשונה שאיתה תקומו בבוקר, תכתבו אותה. תעשו את התרגול הזה במשך 30 יום, ואתם תראו שמשהו משתנה לכם תודעתית. ותתחילו לראות גם אתם. וואו, איזו הרצאה מרתקת, מדהימה, מרשימה. נראה לי שבחצי שעה לא כיסינו כמעט כלום מכל הדברים שאת יכולה להעביר, כן. אבל אז אני ביי, מקווה עוד שיהיה לנו שעות. עוד הזדמנויות נוספות.
אז תודה רבה לך ולאנשים אחרי הקלעים, ליעל ולרחל. תודה רבה.